ערב טוב לכולם, שמי דני, מנהל מרכז חדרים, אתם נמצאים בזום של מרכז חדרים. אני אדבר איתכם מירושלים הפעם, אז אני חושב שאני אפילו קרוב גיאוגרפית לרב בני, אם כי אני בן משמרות בפיקוד מרכז, אני מגויס, כל הילדים שלי מגויסים, מפוזרים בכל מיני מקומות, כמו שאני מניח כל כך רבים היום במדינה. אחד הילדים משרת בדרום, אחד מגן פה על אחד היישובים בגוש עציון. הכי קשה לי, אני אגיד לכם את האמת, אחד הבנים שלי אופיר, שהוא עכשיו בן 20 והוא גמר שיעור ב' בישיבה של הרב שרלו, מי שמכיר, והתגייס לטירונות שריון, והם טירונים, ומה שהם עושים, הם משתתפים בלוויות. וזה מאוד מאוד קשה לשמוע את החוויות שהוא משתף. ילד בן 20 שככה נזרק מהחלל החיצון, מהעולם הבטוח והמוגן, לתוך עולם אחר לגמרי, ממש לא פשוט. ואנחנו החלטנו במרכז חדרים לנסות קצת ליצור איזה מין חממה של נחמה, ואנחנו בשבוע שעבר התחלנו לאפשר בעצם קצת כמו שעשינו בקורונה, לעשות משדרי זום כאלה, כמו שהרבה עכשיו שוב פעם עושים. אני שמח לראות שיש פה הרבה קהל. לא אפרט מה עוד אנחנו עושים, אבל אתם כולכם מוזמנים למצוא את זה כל באתר שלנו, בפייסבוק שלנו, לראות מה אנחנו עוד עושים. אני ממש ממש שמח לארח כאן את הרב בני, עם הקול שלו, שהוא קול כל כך חשוב בכלל בחברה אצלנו, במיוחד בימים אלה. הרב בני, שהוא ראש ארגון 929, ועושה עוד הרבה דברים, וכותב ספרים. קודם כל, זו הזדמנות להגיד לך שאני משתתף בצערך על האובדן העצום של משה אוחיון, שהיה מנכ״ל 929, ואני זוכר איך רק לא לפני כמה חודשים הייתם אצלנו ביחד בחיפה, וכמה שהתרשמתי מהאישיות שלו, באמת אובדן עצום. זהו, אז אני מקווה שבאמת ימים יותר יפים, ואני מאחל שיהיה לנו עכשיו זמן משמעותי. באמת הרבה תודה לך שהסכמת לבוא, והבמה שלך הרב בני. תודה, תודה, תודה דני, תודה למרכז חדרים. אנחנו שותפים, אני חושב, מה שנקרא, כמעט מהביוץ של המרכז, ומאוד אוהבים את השיתוף וחולמים תמיד על עוד ועוד ועוד, ומה שאפשר, אנחנו מנסים ביחד. גם אני רוצה לפתוח כמו שאתה פתחת דני, כי אני חושב שיש משהו במיתרי הקול ובדופק הלב שלנו שצריך לפעום ביחד. אז אני רוצה לספר לכם באמת שתי שמחות. אפשר? מותר? בתוך הימים האלה שתי שמחות. יש לי, ברוך השם, 5 ילדים מגויסים. 2 בדרום, 3 בצפון. ושבוע שעבר, הבן הצעיר שלי, שהוא בן 23, סטודנט במכללת שלם, מרכז שלם, יצא ל-24 שעות, כמו שמוציאים את החבר'ה מהצפון, ככה יצא להתרעננות. יש לו חברה כבר אצלנו, אתה יודע, מלא זמן, כבר שנה, ו... לקראת בערב, ככה, ידענו שבבוקר הוא חוזר לצפון, בערב פתאום הם אוספים אותנו, ומודיעים לנו שהם החליטו להתארס. וזה היה כל כך מהמם, כאילו, אתה אומר, וואו, כאילו, זה רגע של עוצמה מאוד מאוד גדולה. שניהם היו יחד בלוויה של חבר, באותו יום. כאילו, בחלק מהיציאה שלו זה היה ללכת ללוויה. ובהר הרצל, זה הזוי, נכון? זה הזוי. אתה אומר על הבן שלך בן 20 שהולך ללוויות. אז תוך כדי הלוויה הם שמעו עוד הספד ועוד הספד ועוד הספד,
ומה אומרים בהספדים על הילדים המדהימים האלה? מדברים כמה הם אהבו את החיים. מדברים על הסקרנות שלהם, ועל האהבה שלהם, ועל הלבלוב שלהם, ועל על החיים עצמם. מה מדברים אצלנו? מישהו אצלנו מדבר על אהבת מוות? מישהו אצלנו מקדש את הדבר? מדברים רק על אהבת החיים. והזוג המתוק הזה יצא מהלוויה, אני לא יודע כמה זוגות יש, יוצאים מלוויה ומודיעים על האירוסים. זה היה פשוט מדהים. אז זה היה השבוע שעבר. והשבוע, אתמול, מה זה השבוע? היום רק יום שני, נכון? אז השבוע, אתמול, אנחנו ככה בשלוש בצהריים, תוך כדי זום עם איזה משהו של 929, אני מקבל, פתאום אני רואה על הצג את הטלפון מבן נוסף שנמצא ממש בלבנון. כאילו, מה זה בלבנון? מול לבנון. ואני אני כל כך התרגשתי, יצרתי את הזום, ופתאום הוא שולח תמונה מחדר לידה. הוא הספיק להגיע ללידה של הבן שלו. אז איזה סרטים אנחנו חיים. כאילו, אז בא לי להגיד לכם שאנחנו חיים בחברה שהיא תאבת חיים. אפשר להגיד ככה? נכון, אליזה, אני אומר, להגיד על החברה שלנו שיש לה תאבון, תאבת חיים. הצעירים והצעירות והנוער. כן, גם אותם אלפים, אלפים שהיו במסיבת הטבע ברעים. זאת תאווה לחיים. ובגלל שאנחנו חיים לפתחו של הר געש, אז התאווה לחיים היא שבעתיים יותר גדולה. אנחנו פשוט רוצים, אני לא אגיד את המילה לטרוף את החיים, כי אנחנו לא טורפים, אבל אנחנו רוצים כמה שיותר לחבק את החיים, ולגעת בחיים, ולחיות כל יום. להיות ממש אנשים שיש להם דופק של חיים. ואני נורא נורא ככה רוצה לשתף אתכם, בדברים לא פשוטים, אבל זה חשוב לי, ואני רוצה להגיד מאיפה אני בא, ואני נורא נורא, באמת, אני אומר את אליזה, לא ראיתי מלא מלא זמן, ואני רוצה שזה לא יהיה מונולוג שלי. אני נורא מזמין את כולכם, את רובכם אני עוד לא מכיר, אבל את משה גנץ, ואני מכיר היטב היטב, ושלום לך, אבל אני רוצה להזמין אתכם להיות שותפים. השבוע התחיל דיון ציבורי, מי שמוביל אותו זה יד ושם. דיון על מעמדו של 7 באוקטובר בזיכרון היהודי. כלומר, 7 באוקטובר 23, כן, היום שבת השחורה, מהו מעמדו בזיכרון הקולקטיבי של העם היהודי? כשאתם מבינים, כשיד ושם מובילים את הדיון הזה, אז מה שעומד על הפרק זה האם השבעה באוקטובר נמצא על הרצף של הפוגרומים וניסיונות ההשמדה של העם היהודי לאורך הדורות. שהרי אין שום ספק שמה שבאמת ביקשו הצוררים מהחמאס, הם ביקשו לקום עלינו ולחלותנו. זה ברור, זה פשוט. מבחינת הרצון של האויב, הם שייכים לרצף של צוררי העם היהודי לדורותיהם. ומהבחינה הזאת אנחנו כבר יודעים שאין באמת הבדל בין אנטישמיות לאנטיציונות. זה הפך להיות בלילה אחת, גם בארץ ועוד יותר בעולם. ולכן יש מי שרוצה לרצף את רצף הדימום של הזיכרון, של הדימום של העם שלנו, ולהכתיר את השבעה באוקטובר כתחנה, הלוואי שאומר, תחנה אחרונה, ברצף של הדמים האלה. בא לי רגע לסתום את הפה, לפני שאני אומר את העמדה שלי, ואת המקורות שאני רוצה להכניס לתוך העמדה שלי, אבל בא לי לשמוע שנייה אתכם, אם אתם מוכנים, לפתוח ולהגיד, ואני אומר, זה לא עמדה, אתם יודעים, מדעית, שחשבתי עליה 10 שנים, ואני יכול לתקף אותה בכל מיני, אני אומר ספונטנית לגמרי, אני אומר אסוציאטיבית וספונטנית, מה אתם אומרות, מה אתם אומרים על הרצף הזה של השבעה באוקטובר, על רצף הפוגרומים וניסיונות ההשמדה של העם שלנו? מי מוכנה או מוכן לפתוח? בבקשה. אליזה, בבקשה. אסוציאטיבית לגמרי.
יש היום הרבה ניסיונות להשוות בין השבת השחורה, שמחת תורה האומללה שלנו, לבין השואה. ואני מתקשה לקבל את ההשוואה הזאת. אני חושבת שעל אף שחווינו טראומה איומה, ועוד תהיינה לנו כחברה תגובות פוסט-טראומטיות, אני אצטרך הרבה מאוד זמן לעכל, לאבד, לחזור לחוות את הטוב, ואני שמחה שפתחת בשני אירועים טובים, כי זה חלק מבריאות הנפש שלנו, כפרט וכחברה. אנחנו מדינה עצמאית, נכון שכרגע יש ספקות האם המדינה בטוחה והרבה מאוד לבטים, אבל יש לנו מדינה. אי אפשר להשוות אותנו במדינת ישראל העצמאית עם הכוח הצבאי. נכון, היו תקלות, אני לא רוצה להיכנס לזה, דברים ידועים, אבל יש לנו מדינה, ואנחנו בסופו של דבר נצליח להתגבר על הכאב, על האובדן ועל ההלם שאנחנו חווינו בשבת השחורה בשמחת תורה. הלאה, תודה, תודה על הדברים. רק לפני שאני ככה מגיב, אם יש מישהו ש... מי יודע, אני תמיד מפחד. כן, בבקשה. הייתי מבקש להתייחס. בבקשה. אני מרגיש תחושה גדולה מאוד של כישלון של הדור שלנו. אנחנו קיבלנו בירושה מההורים שלנו מדינה שקמה מהאפר. ההורים הגיעו, בין אם זה מאירופה, בין אם זה מארצות המזרח, הקימו כאן בצניעות מדינה שהלכה וצמחה, תוך שהם מקימים אותה בצניעות רבה, עם כל עם אידיאולוגיה, עם רצון ממש לשקם את ההרס שממנו הם הגיעו. אתה מתייחס למילה שואה, אותו דבר גם היה כמובן גם בארצות המזרח. והלכו ובנו אותה, השקיעו הרבה בחינוך, בחינוך שלנו, בתפיסה של חשיבות החברה הישראלית, האחדות שלה. גדלנו בתקופה אחרת לגמרי. הייתה לנו תקלה של מלחמת יום הכיפורים, והתגברנו עליה, והמשכנו לצמוח. וכנראה שלא חשנו בתהליך נסיגה של אולי מתוך יהירות, אולי מתוך אי ראייה היסטורית, שיש חשיבות מאוד לבחירה של הנהגה ראויה. אני לא מדבר כעת על פוליטיקה. אני מדבר על כך שאנחנו, אני מדבר עליי, אולי גם אחרים כאן, לא ראיתי כאן מי משתתף כאן בשיעור, במפגש הזה. אני קיוויתי שאנחנו מעבירים לילדים שלנו מקל שממשיך את ההתפתחות, את החיזוק הלאומי, את החיזוק החברתי, את המושג הזה שנקרא באמת עם ישראל חי, בעומק של המילים האלה. ולא שמנו לב שתקופה די ארוכה הולך כאן איזשהו תהליך של כרסום, שממש בא לידי ביטול בשבר של אותו 7 באוקטובר. ואני חש שאנחנו השגנו את החברה, את המדינה הישראלית, את המדינה היהודית. אגב, אני רואה כאן גם פיגוע אסטרטגי של העם היהודי, שנמצא היום גם כן בתחושות קשות מאוד, שראה במדינת ישראל את הגב, את הגיבוי, את ארץ המקלט, שבו לציון ולהיות בטוח במה שאנחנו כאן בונים, והשגנו אותו אחור לסוג מסוים של 48. וזה קושי גדול מאוד שאני נושא איתי. טוב, תודה משה. מישהו עוד לפני שאני ככה קופץ ראש?
אני אגיד מילה אחת ממש דני. קצר. כן, דני. אני לא יודע למה, אבל ממש בהלם הראשוני של הימים הראשונים, באמת, אני חושב שזה היה הלם מאוד גדול להרבה אנשים. לקחתי את הספר של אמיל פרנקנהיים, הפילוסוף שכתב על השואה, וניסה להסביר את השואה. ואחד הדברים שהוא אמר שם, שמאוד מאוד מצאו חן בעיניי, וזה היה לי קצת כמו אוויר לנשימה, אמר, חברים, כשאנחנו הסתכלנו על האסונות הגדולים של העם היהודי, לקח לנו הרבה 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 זמן בכלל להגיד על זה משהו. אסון כזה גדול צריך להיות מלווה בשתיקה מאוד גדולה. ואנחנו חיים בעולם שפשוט אין שתיקה. וזה מאוד מאוד קשה. כי זה באמת דברים כל כך בלתי נתפסים, שלוקח זמן בכלל לאבד אותם ולהגיד, אוקיי, מה אני אומר על זה? האם זה באמת רצף בתוך ההיסטוריה שלנו, וזה פשוט עוד איזושהי נקודת ציון בהיסטוריה שלנו, שזה באמת משהו אחר שלא קשור, כמו שקצת עליזה רמזה. אז זה השתי גרוש שלי. א', ממש תודה. אתם מבינים שזה דיון נורא מתוח ונורא נורא פתוח גם? זה מדמם עמוק בתוכנו. אני רוצה לספר סיפור קטן שחוויתי לפני חודש, נכון היום יום שני. ביום שני לפני חודש קיבלתי טלפון מחבר קרוב שגר ביישוב עומר. אולי מישהו מכאן מכיר את האיש אילן טרואן. אילן הוא פרופסור להיסטוריה מודרנית באוניברסיטת ברנדייס ובשדה בוקר בנגב, בבן גוריון, סליחה. הוא אדם, אני חושב שהוא סביב גיל 80 עכשיו. אני מכיר אותו כ-30 שנה. בקשר חברי, קשר טוב, וזכיתי לפני 25 שנה לערוך חופה בחצר ביתו. בעומר, לבת שלו שחר, עם החתן שלה שלומי יליד באר שבע, חתונה מאוד מאוד אינטימית, מאוד משפחתית, הרבה מוזיקה שקטה, כי גם שלומי וגם שחר, שני מוזיקאים. זה היה לפני 25 שנה. אז אני מקבל טלפון ביום שני מאילן, ששלומי ושחר נרצחו בחולית. ושתי בנות שלהם גדולות היו בקיבוץ, היו במגורי מה שנקרא רווקיאדה, בנות 21 ו-23, צעירות, גרו לבד. הם ניצלו. ועוד בן של שחר ושלומי ניצל, אבל בתוך הממד יחד עם שחר ושלומי. וביום רביעי נסעתי לעומר לבקר את אילן. זה עוד היה לפני הלוויה, כי עוד לא, אתם יודעים, לקח המון המון זמן עד הזיהוי. ותוך כדי שאני נמצא שם, נכנס לחדר הילד בן 16, והוא נכנס, ו... היה סוער מאוד, הוא השתחרר מבית חולים, והוא היה בגודש, גודש של טראומה ושל התרגשות. אני תפסתי פינה בחדר, ככה כמה צמצמתי את עצמי עד כמה שיכולתי, כשהילד אז בא והתחיל להוציא ולהוציא ולהוציא, בהתרגשות נורא גדולה, איך שאימא שכבה עליו, בזמן שהמחבלים הרוצחים נכנסו לתוך הממד. ואז אילן, שמי ששווה לכם להכיר אותו, באמת שווה, איש אציל נפש, אילן ניגש אליי ואומר לי, לוקח אותי מצביע על תמונה בקיר, אצלו בסלון, בבית. הוא אומר, אתה רואה את התמונה הזאת? זאת סבתא שלי, הוא אומר. תמונה של סבתא. סבתא שלי נרצחה באוקראינה ב-1919
בפרעות בפטליורה. פטליורה זה היה המנהיג, באמת שטן, שטן, שעל שמו נקראים כל הפרעות שהיו באותה שנה באוקראינה, שנרצחו בין 10,000 למאות אלפים, יש ויכוח, אבל זה היה פוגרומים אחרי פוגרומים ואחרי פוגרומים, פשוט אין סוף של דם יהודי שנשפך. ואומר לאילן, סבתא שמעה אותם נכנסים לתוך החדר בכפר, דחפה את אמא שלי שהייתה תינוקת מתחת למיטה, התיישבה על המיטה, הם עשו לסבתא מה שהם עשו, ואמא שרדה. ואמא גידלה אותי ואת אחיי, אומר אילן, ואני גידלתי את ילדיי, ושחר עשתה לילד שלה מה שסבתא רבא שלה עשתה לסבתא שלה. הצילה אותה בגופה. ואז אילן, שהוא איש תמיר מאוד וזקוף מאוד, נעמד מולי ואומר לי, אבל בני, זה היה שם. וזה, הוא מצביע לנכד שלו, זה כאן. ואני כבר חודש הולך עם המשפט הזה, זה היה שם וזה כאן. ואני רוצה לנסות בעדינות, וכמה שאני יכול, לא סגור אלא פתוח. נכון, אני ככה משתמש ביהודה עמיחי כזה, של פתוח, סגור, פתוח, כמה שאפשר, לנסות להתחבר למילים שאמרה אליזה. אני מאוד מאוד מרגיש את המושג הזה של מלחמת עצמאות, או מלחמת קוממיות. כי המילה קוממיות היא מילה של קומה ועוד קומה ועוד קומה ועוד קומה, אבל הקומות האלה צריכות לשבת על שורשים נורא נורא יסודות עמוקים. כאן אני מתחבר לדברים של משה. בניין שהוא רב קומות בלי שורשים ויסודות עמוקים, הוא מגדל של קלפים. ואנחנו חברה עם שורשים נורא נורא עמוקים. יש לנו יסודות מאוד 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 עמוקים. וכשאילן אומר לי, מצביע לנכד שלו, נכד בטראומה, שיצטרך המון המון עזרה לשנים רבות, מצביע ואומר, הוא כאן. בעיניי, כך אני שמעתי, אולי זה השמיעה מאוד מאוד בחירית שלי, שמעתי שאילן העביר קו שמפריד בין שם לבין כאן. שכל מה שקרה בתולדות האומה שלנו, כל ההיסטוריה המדממת, של גולה אחר גולה אחר גולה, הכל ברצף אחד של יהודים נטולי בית, יהודים גולים כמיעוט נרדף, יהודים שלא מוצאים מנוח לכף רגלם. אני משתמש בביטוי מנוח לכף רגלם, כמובן מתוך הדימוי של היונה בתיבה של נוח. אני עוד אחזור לזה עוד רגע, אבל אנחנו כאן כדי למצוא מנוח לכף רגלנו. התורה אומרת לנו בצורה ספרותית מאוד מאוד עדינה ומאוד יפה, אומרת לנו התורה שאין סיכוי בעולם, זה התורה מאוד, אני יכול להגיד, תורה נורא פטריוטית של משה רבנו, אתם יודעים שמשה רבנו היה פטריוט של ארץ ישראל, אז התורה של משה רבנו בספר דברים אומרת לנו את הפסוקים המאוד ברורים, אני אשים את זה על המסך, הוא אומר ככה, פסוק סמכי בפרק כ"ח, בגויים ההם לא תרגיע, ולא יהיה מנוח לכף רגליך. עכשיו אתם מבינים בספרות, נכון? ככה כותבים יצירה ספרותית, כשמונח מהדהד, מונח קדמוני. כשמשה כותב את המילים, לא יהיה מנוח לכף רגליך, הוא מהדהד בשבילנו את המילים של תיבת נוח, שאומר לנו, היונה לא מצאה מנוח לכף רגלה. הוא אומר, אתם כמו יונה, וכל עוד לא קלו המים על הארץ, לא יהיה מנוח לכף רגליכם. כל עוד אתם תהיו במקום שהוא שם ולא כאן, מבטיח משה הבטחה איומה, איומה.
אתם תנסו כל פעם יבשת אחרת. לפעמים בלונדון הייאוש יהיה יותר נוח, ולפעמים בברלין המילקי יותר זול, ולפעמים על ההדסון אפשר לחלום חלומות, ובסן פרנסיסקו אתה גם יכול להתגעגע, אבל זה לעולם יהיה שם. הגענו לכאן לא כרוח טועה. והנקודה הזאת בעיניי נקודה קריטית. הגענו לכאן, הנביא ישעיהו אומר לנו, כיונה. מי אלה אומר לנו הנביא ישעיהו? מי אלה כאב תעופנה וכיונים אל ארובותיהם? מה זה יונה ששבה אל ארובתה? מה זו התנועה הזאת שעושה היונה שמוצאת את הדרך הביתה? אני לא מספיק טוב בזואולוגיה, אבל אני יודע אגדות. ובאגדות היונה יודעת, בכל החושים שלה, היא יודעת לזהות את נתיבי הרוח שיקחו אותה הביתה. ושם אנחנו נמצאים. אנחנו עם נודד, יהודי נודד. אנחנו גלינו אלף גלויות. כל הגלובוס מלא בגלויות של העם היהודי. אתם יודעים שהשבוע מציינים ככה את סוף חשוון, את החג של עליית יהודי אתיופיה, חג הסיגד. אנחנו נמצאים בכל מקום. אנחנו נמצאים במזרח ובמערב. אתם יודעים שבסוף השבוע הזה אנחנו נציין את ליל הבדולח. ליל הבדולח, שמה אמר לנו? למי שזוכר את הספר, שאותי טלטל אישית לפני, אני לא יודע כמה, 20 שנה בטח, הספר של עמוס אילון, רקוויאם גרמני, שמתאר את יהדות גרמניה עד ליל הבדולח. יהדות גרמניה שחיה באילוזיה של מצאנו מרגוע לכף רגלנו. אנחנו גרמנים בני דת משה. אנחנו משתלבים. אנחנו חלק מהבורגנות היפה, ההומניסטית, האסתטית. אנחנו מביאים את כל התרבות הזו אלי העם העברי. הכל התנפץ בקריסטלנחט, הכל. בגלל שבגויים ההם אומרת התורה, לא תרגיע. לא תמצא מנוח לכף רגליך. אני אומר את זה לא בגאווה, לא בשחצנות ישראלית. אני מקווה שאתם איתי. אני לא אומר את זה במין התנקרות ליהדות הגולה, ליהדות התפוצות. אני אומר את זה מתוך קשר עמוק לכל אחד באשר הוא. אני אגיד לכם מאבא שלי. אתם רואים על הגב שלי? יש תמיד, לא לכבודכם, וגם לא לכבוד המלחמה. יש לי קבוע תמונה אחת שלי עם אבא, זיכרונו לברכה, ותמונה לידה, תמונה של סבא, שנרצח בטרבלינקה. כשסבא נרצח בשנת 42, זה עכשיו, חודש חשוון, לפני 81 שנה, סבא אומר לאבא, על הדלת של הבית שלהם בעיר פיוטריקוב, שזה הגטו הראשון על אדמת פולין, אומר סבא לאבא, מצביע לבית, הבית שאבא גדל בו, מצביע ואומר לו, זה לא הבית שלך. יש לך בית אחר. לבית שלך קוראים ארץ ישראל. אם תזכה לחיות, אם תזכה לשרוד, אם תזכה, תעלה לארץ ישראל, תבנה את הבית שלך שם. ואבא שלי הצליח את כל השנים של המלחמה לעבור במחנות עם אח צעיר, שלא ידע כלום, הילד הזה הקטן, בגיל 3 פרצה המלחמה, ובגיל 8, חודש אפריל, אבא שלי והילד היו במחנה בבוכנוולד, בגרמניה. הילד היה כבר בן 8, אבא היה בן 19, ולקחו את היהודים למצעד המוות. הילד היה בבלוק של הרוסים, ככה אבא הצליח לשמור עליו. על ידי אסירי מלחמה רוסים, שבועים. אבא ניגש באחרית כוחותיו לפני מסע המוות אל הילד, ומעבר לגדר הוא אומר לו, לוקחים אותנו עכשיו. עוד מעט נגמרת המלחמה, ישאלו אותך איפה הבית שלך. הבית שלך בארץ ישראל.
והדוד שלי, הרב ישראל מאיר לאו, שהיה ילד בן 8, מספר ששתי המילים האלה היו המילים העבריות הראשונות שהוא למד. ארץ ישראל. יש לך כתובת, ארץ ישראל. אנחנו לא עם טועה בדרך. אני מאוד מאוד כואב וגם מסכים עם הדברים שמשה אמר. אנחנו הפכנו את האדמה שלנו לאדמה תחוכה. אנחנו לא מספיק הפכנו את האדמה והרבנו את מי התהום שלנו. אנחנו יצרנו יותר מדי שנים נתק בין ארץ לשמיים ובין האנשים למי המעיין שמהם הם אמורים לרוות ולגדול. אני אומר לכם כאן, נמצאת פה עליזה שנער, שלפני, את תגידי לי, לפני 30 שנה ומעלה, באמת הובלת באיזה מעשה שרואה את פני העתיד. באמת אבל, רואה את פני העתיד. התחלת להוביל את המהפכה או את ההשתדלות למהפכה הגדולה של לימודי יהדות במערכת החינוך הממלכתי. לא הדתה, לא ניסיון לשנות את האנשים מממלכתי לדתי. בדיוק 30 שנה, הרב בני. 30 שנה, קצת יותר, אני חושב שהמר, נכון, זבולון המר, הוא זה שבחר את אליזה להיות בראש התפקיד המופלא הזה, ועדת שנהר. אני יודע שב-94 אתם הגשתם את ההמלצות לאמנון רובינשטיין. ומה זה היה? זה היה בדיוק הדבר הזה, לגעת בשורשים. היהדות היא לא סקטוריאלית, היהדות היא זהות. היהדות שייכת לעם היושב בציון, כל אחד על פי דרכו, כל אחד על פי אמונתו. אבל העם הזה זקוק למעיין הזה, הוא זקוק למורשת, הוא זקוק להיסטוריה, הוא זקוק לשפה, הוא זקוק לנרטיב. לפני 10 שנים אני התחלתי את המסע יחד עם משה גנץ ויחד עם היכל אליהו, שעושה את המפעל הזה שאומר לחזור אל המעיין, לחזור לשורש כיהדות כתרבות. ככה יצרנו את הקשר עם מרכז חדרים. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לייבש את עצמנו משאלת הלמה. אני רוצה לשתף אתכם ש... בשבוע הראשון של המלחמה, לפני 3 שבועות, אני נקראתי לשבת עם אחד האנשים הבכירים שנמצאים ממש בתוך המערכה. הוא ביקש ממני, תוך כדי, יום שישי בצהריים, הוא ביקש שאני אבוא אליו לשעה. הגעתי לאן שהגעתי, ישבתי איתו בארבע עיניים למשך שעה. הוא אמר לי, אני לא צריך לא עצות טקטיות, ולא אסטרטגיות, ולא עצות ביטחוניות. אני רוצה לדבר קצת על השורשים. אני רוצה לדבר על הלמה. אני אומר לכם עכשיו בבכי, איזה גאווה יש לי שהקברניטים שלנו, אנשי הצבא הבכירים ביותר, רוצים לדעת למה. לא רק איך, אלא למה. כי הלמה נותן את המשמעות לאיך. אנחנו יודעים את זה. ואני מסתכל עכשיו על הלוחמים, כל הסוגים, ואני רואה שאנשים מתחילים לחתור לעומקים שאלה למה. אני מסתובב בבתי המלון, ואני רואה את אנשי החולצות הכחולות, אנשי הנוער העובד, אנשי השומר הצעיר, מחנות העולים, בני עקיבא, צופים, כל תנועות הנוער. נמצאים שם מגויסים, מי שלא מגויס לצבא, מגויס להתנדבות. ותוך כדי ההתנדבות אתה רואה שהם יודעים למה. אנחנו פה כי אנחנו כאן ולא שם. ובגלל זה צריך לשים את אותו קו ששם אילן טרואן בין מה שהיה שם לבין מה שכאן. זה נורא דומה, זה נורא נורא דומה, אבל זה לא. אנחנו כאן כדי להגיע לקוממיות שלנו, להגיע לעם חופשי בארץ, להגיע ליעד שהוא הבית. אני רוצה להגיד עוד משפט אחד, ואז אני פותח עוד קצת ככה. אנחנו נמצאים המון המון עכשיו, בין סירנות, נמצאים במקלטים, בחדרים מוגנים,
בממדים. ואנחנו יכולים להגיד שזה הגורל. יש דבר כזה, נכון? ברית גורל. שהגענו לארץ ואנחנו שומרים על עצמנו בתור מה? מקלט. מקלט לעם היהודי. לא אני המצאתי את זה, נכון? ארץ ישראל בתור מקלט לעם היהודי. הרצל. אבל אם אני מקשיב לאחד העם, אני אומר, ארץ ישראל היא איננה מקלט לעם היהודי. ארץ ישראל זה בית. יש הבדל תהומי אם אתה בונה מקלט או בונה בית. מצאתי את עצמי בתל אביב, באחת הסירנות, עומד במרחב מוגן, מסתכל מימיני ומשמאלי, ולרגע ממש התחלתי לצחוק. אמרתי, אנשים שהיו אוכלים אחד את השני לפני דקה, תקועים אחד עם השני בתוך המרחב המוגן. ככה נראה ברית גורל. אין לנו ברירה, אז אנחנו תקועים אחד עם השני. מי רוצה להיתקע אחד עם השני? זה אונס, זה לא רצון. זה עונש, זה לא פרס. הרעיון הזה של מקלט, זה לא החוויה שאנחנו חולמים עליה. זה לא החוויה שאנחנו רוצים לחנך את הדור הבא, את הנכדים שלנו לאורה. אנחנו, בעיניי, אני אומר את דעתי, ואני כמובן, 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 מאוד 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 ארצה גם את דעתכם. אני רוצה שנחתור לבית. ואנחנו שם, אני מרגיש שהמלחמה הזאת, שהיא מערערת כל כך הרבה דברים, יחד עם הערעור, היא מצליחה גם לבנות קומה. כן, ככה אני מרגיש. אני מרגיש שהמלחמה בונה לנו עוד קומה. היא בונה לנו את הקומה של הבית, של הקוממיות. עכשיו, זה כנראה תלוי מאוד בנו. זה תלוי בנו האם אנחנו נצליח לא לברוח לקצוות, לא לברוח רק למקומות הלעומתיים, לא לברוח לכוחניות, לא לברוח למקומות עליי אישית, באופן אישי אני אומר, מקומות שנורא מאיימים עליי, שפתאום יבואו אנשים קיצוניים וישתלטו על הזירה. אם נצליח לחתור אל מי תהום ולייצר דרכם את העצמאות העמוקה שלנו, להתחבר חזרה אל השורשים שלנו, ובאמת להיות קומה ועוד קומה. קוממיות. תודה לכם. אני, דני, אני פותח כאילו, אשמח לשמוע, או אם תרצו, לומר שלום. הרב בני, לזה אני בדיוק התכוונתי, שהזכרת את המילה שלנו כעת, שאנחנו בתחושה שאולי אנחנו תקועים ביחד במיגונית אחת, אבל המילה תקועי. לפני כ-10 שנים, 15 שנה, 20 שנה, זה לא היה כך. היינו ביחד. היינו ביחד וכיבדנו אחד את השני. והערכנו אחד את השני ולא הסכמנו אחד עם השני. וכל האירוע הזה כאן, זה כאילו הקצה של הנסיגה שאנחנו נסוגונו כאן, והלכנו אחורה, והידרדרנו, ובאמת, הדברים שאתה אומר כאן, זה לצאת מהמילה הזאת שנקרא להיתקע אחד עם השני, אלא לחזור להיות כמו שהיינו, כמו שקיבלנו את המקל מההורים שלנו, ואת זה אנחנו חויבים להעביר לדור הבא. אנחנו לא תקועים אחד עם השני, אנחנו חיים כאן אחד עם השני, כמו שחיינו לפני דורות, אם זה היה במחנות, ואם זה היה בקהילות השונות, וכל אחד היה לו את התפיסה שלו, וחיינו אחד עם השני, ובאמת התחושה היא באמת שהקצוות משכו אותנו ודרדרו אותנו, ולא היה מי שיעצור כאן את ההידרדרות הזאת. מותר, גם בגלל שאנחנו מכירים הרבה שנים, וגם בגלל שאני חושב שאנחנו די אוהבים אחד את השני, אז מותר לי להתווכח איתך. זה לא ויכוח עד, אבל אני רוצה לשמוע. אני רוצה להקריא לכם קטע, וכאן אליזה, את כמובן תעזרי לי. קטע של חיים נחמן ביאליק. קטע שנמצא בתוך הקובץ הגדול של ספיח. עכשיו, אני לא סגור לגמרי מתי ביאליק כתב את זה, אבל אני רוצה קודם להקריא לכם את זה, אני אשים את זה על המסך, טוב, מול העיניים, ואתה, משה, תגיד לי, מה שנקרא,
מה נשמע? מה שלום ביאליק שכותב את ספיח, איך הוא רואה את החברה הישראלית היהודית בת זמנו? אז אני שם את זה למסך מול העיניים, תודה לפרויקט בן יהודה שמאפשר לעשות את זה. בסדר, אתם רואים? רואים את המסך? רואים. אוקיי, זה מספיק גדול? כן, בסדר. אוקיי. בחלומי, ביאליק מספר על חלום. בחלומי. והנה דרך ארוכה וכבדת חול לפניי. והדרך מלאה שיירות שיירות של שובי יריד. ואני בתוך השיירות. איני יודע עין, איך ומאין הובאתי אל תוכן. אבל הולך אני מובלע באוכלוסה אחת רבת מהומה, ונסחף אחריה כמעט שלא מדעתי. רעש והמולה וצבחה מסביב. עגלות וקרונות, ריקים וטעוני מסעות, הם ויושביהם ומנהיגיהם ומלוויהם, רוכבי סוסים והולכי רגל, אדם ובהמה ערב רב, מתנהגים וזוחלים בכבדות ובאין כוח, בתוך ענני אבק ובשיפת חול. קשה הליכה כקריאת ים, אופנים ורגליים טובים בשיפת החול עד חצי ים, אבק, שרב, אין כוח. כולם עייפים ורצוצים, כולם שטופי זיעה דלוחה, כולם זעומי פנים ואחורי רוח, וכולם צועקים ומכים את בהמתם באכזריות חימה. היריד כנראה לא עלה יפה. איש מהם לא העלה את חצית אהבתו בידו, על כן יחלו את חמתם בבהמתם העלובה, וככל אשר תכבד הדרך, כן תקצר הרוח. וכן יגדל הרעש ותרבה הערבוביה. אין איש שומע עוד את שפת רעהו. כולם מזרזים זה את זה וכולם מעכבים זה את זה כאחד. היי, היי, נטה ועבור בן אדם. עמוד, עמוד, אל תמוש ממקומך בין כלבים. אבל אין אחד מהם זז או נח מדעתו. אדם הולך לפי שהכל הולכים. עומד לפי שהכל עומדים. עדר. ואף אני, אחד מן העדר, מתלבט אני בתוך אלה ואני יודע מה לי ביניהם. עייפתי. ראשי, ראשי, עוד מעט ונתעלפתי. ואני מוסיף והולך. בעל כורחי אני הולך כי מטושטש. אני סוגר, אפשר להמשיך הלאה והלאה והלאה. אתם יודעים מה זה הדבר הזה? ככה נראית חברה שדבוקה אחת בשני והולכת ממקום למקום כדבוקה שלא סובלת אחד את השני ולא יכולה להיפרד אחד מן השני. ככה נראית חברה ישראלית לעיני ביאליק. עדר, וגם אני אחד מן העדר. כולם זעומי פנים ואחורי רוח, וכולם, כולם קצרי רוח. ביאליק שם פה את האצבע באמת על משהו מזעזע בחברה הישראלית שעליה הוא כותב. עכשיו, אין לי שמץ מושג, כי אני לא מספיק למדתי ספרות, כדי להגיד מה באמת הרקע של הכתיבה הזאת. באמת, אולי אליזה, תוכלי להעיר לי את הדבר הזה? אני לא יודע. אני יכולה להתעלות באילן גבוה, ובחיים באר, הוא קבע כבר מזמן בהרצאות וגם בכתיבה שלו, שספיח זה מעין אוטוביוגרפיה של הספרות העברית. אוטוביוגרפיה שמתארת איך צומח למעשה סופר, משורר, שהוא אינדיבידואליסט, שהוא שונה מהכלל, שיש לו קול קורא, שהוא לפעמים קול קורא במדבר. יש כאן תהליכים שהם מאוד מעניינים בכתיבה היוצאת מן הכלל של חיים נחמן ביאליק, שלצערי היום כמעט שלא נלמדת, אבל היא משמעותית גם לגבי הסופרים והמשוררים שנוצרו ויצרו לאחר מכן, בכללה גם חיים באר. אז אני רק, אני הבאתי את זה באמת כמענה לתמונה שמשה מצייר, כי צריך לומר את האמת, משה. אנחנו בנויים כחברה עם המון לאומתיות, המון לאומתיות, בכל התקופות, כל ההיסטוריה. וגם בתקופת היישוב העברי, כשאנחנו לומדים את הסיפור של הרוויזיוניסטים ותנועת העבודה,
כשאנחנו לומדים את החוויה של מפלגות בתוך החברה הישראלית, טרום המדינה ומוצאי המדינה, והעולים החדשים והישנים, זה לא נכון שאפשר להגיד שהיה פה שמח לפני שנולדתי, והכל היה פשוט נפלא עד שהגעתי. זה לא. אבל אני כן מסכים איתך דבר אחד, שאם אנחנו לא נשכיל להעמיק את היסודות של הלמה, של הבית, אין לנו סיכוי באמת להשתקם ביסודות שלנו. אנחנו נצליח בעזרת השם במלחמה, כי החיילים שלנו נלחמים על הבית. על הבית הם נלחמים, וזה דבר באמת מעורר גם בכי גדול וגם התרגשות גדולה. זה מלחמת גורל, קוראים לזה מלחמת אין ברירה. אבל כולנו, אני רוצה להאמין, לא בונים את העתיד שלנו על ברית הגורל הזאת, על המקלט הזה. אנחנו רוצים לחלום על הייעוד שלנו, על הבית שלנו, על היסודות הכי עמוקים והכי גבוהים שאנחנו יכולים לייצר בקוממיות שלנו. ובשביל זה חייבים לחזור אל נקודת ראשית. זהו. הרב בן, אני כבן של אבא שגדלתי על התפרים בראש שהוא קיבל מתקופת הסזון, אני מסכים איתך, היינו בציר הזה שביאלי כותב, אבל אנחנו החלמנו, היה תהליך של החלמה, ולכאן אני התכוונתי, זאת אומרת, כשאנחנו קיבלנו את המקל, קיבלנו כבר עם תהליכי החלמה, והלכנו קדימה, והתחושה היא, שהשנים האחרונות יחזירו אותנו אחורה, לכאן, בדיוק לזה התכוונתי. ואנחנו צריכים ללמוד באמת מההיסטוריה, אסור לנו, אנחנו חייבים לחלץ מיד, ולחזור לתהליכים שהיינו בהם, למקל הזה שקיבלנו אותו, והתחייבנו להורים שלנו להעביר אותו לדור הבא, לדור של הילדים והנכדים שלנו. מכיוון שאת חלק מהילדים שלך אני מכיר, אז אני יכול להרגיע אותך. טוב, רבותיי היקרים, דני, אנחנו, מה אני אגיד? אני מרגיש שאנחנו ברגע מאוד מאוד, הזדמנות מאוד יקרה בתולדות המדינה. ואני רוצה שנתפלל על הרגע הזה, שהמשבר יוליד אותנו למקום הרבה הרבה יותר יציב וחזק, וגם אופטימי. בסוף, אני גם אופטימי, וגם הילדים שלי, וטוב לי לראות אתכם. תודה לכם, תודה שאתם כאן. תודה רב בני. תודה לך, תודה. תודה רבה הרב בני, תודה לכולם. באמת נקווה לימים אופטימיים ולבשורות טובות. אתם מוזמנים להגיד לכל מי שלא היה ערב ורוצה לשמוע את הדברים החשובים, זה יהיה בערוץ היוטיוב שלנו, ומוזמנים לשיעורים נוספים שיהיו פה בימים הקרובים. מאחל לכולם ערב טוב ושקט. הרבה תודה, הרב בני. להתראות. היה כיף לפגוש אותך. תודה רבה. תודה רבה. תודה, להתראות. להתראות.